אתם יודעים, רבותיי, אני בתור יהודי חרדי, שיודע מה זה הלכה, חייב להיות נאמן להלכה. חבר שלי נתן לי הלוואה שקל 20. אני, כן? אני נתתי למישהו הלוואה שקל 20. הוא בא מחזיר לי 2 שקל, אסור לי לקחת 2, אני חייב להחזיר לו 80 אגורות, כי אם לא אני עברתי על איסור ריבית. אם אני היום מלווה למישהו כסף, $1,000, $5,000, $10,000, הוא מחזיר רק $10,000 גם אחרי 5 שנים. למה? כי זה ריבית וזה דאורייתא. וריבית זה כמו יותר מלאכול חזיר, כי מי שאוכל חזיר קם בתחיית המתים. אבל מי שהלווה בריבית, כספו נתן בנשך וחי לא יחיה. אומרת הגמרא, לא קם לתחיית המתים. תפוס! היום כל ילד בן 10 יש לו 15 שקל, נהיה מלווה בריבית. 15 שקל הוא מלווה בריבית. לך לאור יהודה, תראה, כל אחד. כמה כסף יש לך? 30 שקל, מלווה בריבית. אתה מלווה בריבית. שוגעים אנשים. תעצור! תראה כמה תורה שלנו יפה, תראה כמה אנשים התאמללו מזה מהלוואות ברמית, מהשוק האפור. כמה בתים התרסקו, כמה אנשים ברחו מהבית שלא יארגו אותם. יש כמו התורה שלנו, ספרו לי, לכו לבני ברק, גמח, גמח. בדרך, מה זה גמח? זה הדגמח שלובשים בעבודה? לא, לא, גמח. גמילות חסד. מה זה? יש גמח מוצצים. מה זה גמח מוצצים? תקעת באמצע הלילה, 2 בלילה, יש לך בוכה נבד לא מוצץ, עכשיו כל הלילה עשית לך מוואלים. גמח מוצצים, רבותיי, ליד הדלת, יש לך. למה לא מראים את זה בחדשות? אני שואל. אנחנו הרי שחורים, דוסים, איכסה! הלאה, סתכל, בוא לבני ברק. ליד הדלת תלויים לך מוצצים, וכתוב לך, אתה יכול לקחת מוצץ? 5 שקל שים פה בקופה. נגיד המוצץ עולה 5? רבותי אנשים לוקחים, שמים כסף והולכים. אם זה היה בתל אביב, בן אדם בא לוקח את המוצצים, לוקח את הקופה והולך. הוא קם בבוקר, אין כלום. וזה עובד כמו שעון, גמח מוצרי, מוצרי חשמל, גמח מוצרי כלי עבודה. יכול להביא לך שמה מה שאתה רוצה. מקדחה, רוטטת, קונגו, קונג פו, קראטה. מה אתה רוצה, אתה מקבל שמה. חינם אין כסף, כך, תן ערבון, תחזיר, תקבל את הערבון חזרה. גמח מכשירים רפואיים, איפה שלא, הכל קיים בתוך המערכת. כסף. אבל הלוואות שהולכות בבני ברק ביום, ביום, שמתגלגלות בבני ברק, זה מיליונים. מיליונים. כך, תחזיר. אין ריבית, אין הצמדה, אין כלום. כך, תחזיר. איפה יש דברים כאלה? אנחנו שומרים מה יש דברים כאלה? זה מה שהתורה אומרת, זה מה שאנחנו עושים.